Adil Allah. חיים, חיים, יש לנו מידע, והמידע הוא מידע נקי, טהור, מאימן. יש לנו לב, יש לנו ידיים ורגליים ועיניים ואוזניים ששומעים כל מיני התרחשויות. אתה מכיר, אז יש מוזיקת רקע. אתה נכנס לאיזה מקום, ואתה צריך להתמקד בדבר מסוים. יש לך מוזיקת רקע, שלפעמים היא עוזרת ולפעמים פשוט מטרידה. תן לי את השקט, אני רוצה להתרכז בדברים. עולם הזה זה מוזיקת רקע שהיא מטרידה. מטרידה. הוויות עולם הזה. אבל יש לאדם את היכולת, כי קרוב אליך הדבר מאוד. אומרים לאדם, אתה נמצא כאן, התפקיד שלך לא רק לעשות דברים, אלא גם להרגיש את הדברים, לחיות עם הדברים. איך עושים את זה? אחד האדמו"רים של חב"ד, האדמו"ר החמישי, קראו לו הרבי הרש"ב, פגש פעם את הפרופסור הגדול, מנומד, פרויד. היה ביניהם דין ודברים. ושאל פרויד את האדמו"ר הרש"ב, מה החידוש של תורת החסידות? אמר לו הרבי הרש"ב שתורת החסידות עניינה להביא את הדברים שאדם מבין בשכל ולהכניס אותם ללב. כי ברגע שהגעת ללב, אתה נמצא בפנים. שאל המלומד, איך עושים את זה? הרי המוח והלב זה עולמות שונים לחלוטין. המוח זה עולם מיושב, עולם מתון, עולם קר. הלב שהוא חם, רגיש, מתעורר, מתרגש, שמח, רוקד, בוכה, דומע. הלב מרגיש דברים אחרים. אמר לו הרבי הרש"ב, החסידות בנתה גשר וחוטים שהמסרים שנמצאים במוח יחדרו ללב. פירוש הדברים. מה מפריע למידע שיש לנו במוח לרדת ללב? מיצר הגרון. מה יש במיצר הגרון? דיבורים, אדם מדבר, אדם נושם ואדם אוכל. יש פה ורידים, ושת, קנה וושת. אם נתבונן, כל מידע שאנחנו יודעים ומבינים אותו היטב, והמידע עומד מול עינינו, מה מפריע לנו שהמידע ייכנס ללב? אוכלים יותר מדי, או מדברים דברים לא לעניין, או נושמים אוויר מזוהם. מזוהם הכוונה לומר, אוויר לא נקי, אווירה לא נעימה. אני הבנתי את הדברים, לא מצליח לה בלב. מה זה שמנת אבית כסית? אדם אכל איזה ארוחה דשינה, ויושב ככה על קורסה וכולו מדושן עונג, ומישהו בא לדבר איתו על איזה עניין נשמתי, רוחני, רגשי. הוא לא שומע אותו. גם אם הוא שומע אותו, וגם אם הוא עושה לו ככה בראש כן, מכיוון שהוא כולו מדושן, הוא לא מצליח לקלוט את הדברים. הוא אומר לו, אני שומע, אתה מדבר, כי אתה צודק. ולא אני יוצא, הוא בכלל לא זוכר מה שהוא דיבר איתו. קשה מאוד בשבת אחרי החמין להתעורר בתשובה. מאוד קשה. אחרי החמין, בשבת, האדם הולך לנוח. תגיד לו, בוא, אני רוצה עכשיו לדבר איתך איזה עניין פנימי. בוא עכשיו, אני רוצה לעורר אותך לאיזה עניין שקשור עם עבודת הלב. בוא, תשמע, עכשיו אני אגיד לך את האמת, לא רק שאני עייף פיזית מהאוכל שאכלתי, אני במצב שאני לא יכול להקשיב למה שאתה מדבר, כי אני... אז החסימה בין המוח ללב קשור הרבה פעמים אכילה מדי הרבה. לא הכוונה לא לאכול, הכוונה שמן תמיד הרגע שהאדם, איך אומרים, מתפזר. דיבור. אדם פתאום מדבר על משהו ונכנס לאיזה דיבורים ומדבר, לא דברים שליליים,
אבל הוא נכנס לאיזה דיון ויכוח בדבר שלא קשור איתו. עודף מידע זה הסכנה הגדולה ביותר. כי אדם צריך להיות ממוקד. כל אדם יש לו שליחות. ולהצליח בשליחות אתה חייב להיות ממוקד. מה השליחות שלי? כל עודף מידע מפריע לי מלעשות את השליחות שלי. אל תקשיב. הרוב מידע מבלבל את האנשים בכל תחום. שים לב. אדם, אומרים לו משהו טוב, מיד מקיש, מה אומרים? שומע 1001 דעות, לכאן ולכאן ולכאן ולכאן, במקום לקחת את הדברים באופן ברור, ישיר, עם מי שמנוסה ויודע ודיבר איתו, עודף מידע מדברים שאדם לא צריך לדעת בתחומים שהם לא השליחות שלו, מבלבל אותו מהמידע הממוקד שעליו לעשות. דיבורים שאדם נכנס לדבר אותו פטפטת מיותרת, זה מפריע לו שהדברים שצריכים לחדור מהמוח ללב לא חודרים. ולפעמים יש אווירה. יש אווירה, שאדם נמצא באיזה אווירה. שאווירה היא אווירה ככה לא מספיק מעודנת. מה עושים? אבל אנחנו חיים בעולם שאנשים אוכלים ושותים. ולפעמים אוכלים ושותים קצת יתר על המידה. חטא ידוע. ולפעמים האדם מדבר דברים שגם לא מספיק ממוקדים. שצריכים לפתוח חסימות שיגיעו ללב, אפשר לעשות את זה בכמה אופנים. להבדיל, שיש איזו סתימה בביוב, אז יש לקחת איזו פומפה ולעשות ככה. ויש לקחת איזו מקל ולעשות שם לחטט. יש שמגיע קבלני ביוב, והם באים עם הזרם מים הזה, עם המגבירים שם את הלחץ, את המים, הוא בא לך ככה, כמו הזרקונים של המשטרה, כמו שצריך ככה, והוא פותח את הביוב ועושה כמה פעמים ככה, ותוך רגע אחד כל הסתימה עליך, באופן רגיל. תורת החסידות, שאדם לומד מאמר, אתה אומר ככה, צריך לשבת ללמוד. לפעמים מספיק ללמוד 20 דקות, חצי שעה. אחרי שאתה לומד, אתה אומר, רגע, רגע, מה למדתי פה? מה למדתי פה? מה זה? למדתי פה על מה שקורה למעלה? זה קשור איתי? זה קשור למעלה? אני למטה, אני למטה? צריך להתבונן על הדברים מבחוץ, אחרי שלמדת והבנת את הדברים. ואם למדת את זה והבנת וחשבת על זה, זה צריך לגרום איזו פתיחה גם בסתימה. הרוטיניה הזאת שאדם נמצא בדרגה של יום אחרי יום, זה רגעים שיום יום, עוד יום ועוד יום. מפעם לפעם צריך לפתוח, לעמוד על הדברים, רגע, אז מה אני עושה? מה אני עושה? לא, אז מה בדיוק העשייה שלי פה? אז למה אני מניח היום תפילין? ולמה אני לומד תורה? ולמה אני עושה את זה? בעל התניה כותב בספר התניה, שאדם לומד תורה כל היום, הוא צריך אחת לשעה לעשות הפסקה, להגיד, רגע, רגע, למה אני לומד? מה זה הלימוד? מה פתאום? מי אמר שצריך ללמוד? אולי צריך לשחק? אולי צריך ללכת לעזור בבית, למשפחה? מה המטרה שלי בלימוד? גם אם הוא לומד תורה ובאמת כוונתו רצויה, רגע, מה זה הלימוד תורה ולמה אני לומד תורה? על דרך זה שאדם נמצא בכל מקום, באיזה תחום שהוא נמצא, חייב שיהיה הפסקה מפעם לפעם, לחשוב. אחד המטרות של התוועדות, שחסידים מתאספים מפעם לפעם, זה בשביל לעשות את העצירה הזאת. הרי הזמן של ההתוועדות זה ביטול תורה לכאורה. שמים ביחד, מספרים, ממה נפשך? אתה רוצה להגיד שיעור, תגיד שיעור. אתה רוצה ללמד שיר, אז יהיה חוג למוזיקה, ללמד ניגון. אתה רוצה להגיד לחיים? סעודת שבת, נשב ביחד, נגיד לחיים. מה זה ההתוועדות? ההתוועדות זה העצירה הזאת שאדם עוצר ואומר, רגע, רגע, קמתי היום, עשיתי, אתמול עשיתי, שלשום. למה אני עושה את הדברים האלו? לשמה? מה המטרה? ולפעמים מרוב שאדם נמצא בכזה הרגל, והרגל נעשה טבע, פתאום כל השמחת חיים, כל החטבה, כל ההתרגשות עוזבת אותו. דוד המלך אומר בתהילים במזמור שעכשיו אמרנו, אחת שאלתי מאת השם, שפתי בבית השם כל ימי חיי לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. אחת שאלתי. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה ביקשת מאיתנו דבר אחד, מה השם אלוקיך שואל מימך? כי אם לעירה, ואחר כך לשמור כל מצוותיו, רק עירה. עירה על פי חסידות, מה זה עירה על פי חסידות? אתה כל כך קרוב, מרוב קרבה, יש לך עירה של כבוד ורוממות. בעל התניה כותב בספר התניה, העירה הרצויה לנו, זה דחילו הניכלל ברכימו. עירה שכלולה מאהבה.
אתה קרוב למי שאתה אוהב אותו, אתה אומר, תשמע, אני לא גורם לו אגמת נפש, אני כל כך אוהב אותו, אני ירא לגרום לו אגמת נפש, אני ירא לגרום לו איזה אי נוחות. זה יראת השם על פי החסידות. אתה מתקרב להשם, אתה מרגיש את הקרבה האלוקית, את הנשמה האלוקית שבתוכך, אתה מרגיש עד כמה יש לך את הזכות לייצג את האלוקים כל רגע ורגע, ואתה אומר, אני אגרום אגמת נפש? לא, לא יעלה על הדעת. אני כל כך קרוב, אני לא רוצה לגרום אגמת נפש. זה נקרא תחילו המכלל ברכינו. מרוב האהבה ומרוב קרבה אני ירא. זה מה שהשם ביקש מאיתנו. דוד המלך אומר, אחת שאלתי מאת השם. שפתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלות. זה אתה מבקש בקשה אחת, שפתי בבית השם כל ימי חיי. מה זה בית השם? בית השם זה כל מקום שאתה מרגיש שאתה קבוע בעבודת השם. אתה אומר ברכה, אני כרגע בבית השם. אני כרגע נמצא ברשות הרבים בשליחות אלוקית, אני בבית השם. שתולים בבית השם בחצרות אלוקינו יפריחו. אני שתול בבית השם בנשמתי, במוח, גם כשאני יוצא לחצר אני מפריח. אני מפריח אחרים, מכיוון שאני שתול בבית השם. אני נמצא בבית השם, הראש שלי, הלב, אני נמצא. אבל מה הוא מבקש? לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. אני רוצה להיות שם כל הזמן ולהרגיש שאני מבקר. מה מעלה בין אדם שנמצא במקום כל הזמן לאדם שמבקר? אדם שנמצא במקום כל הזמן, ההרגל מביא אותו לשגרה, אני כבר מכיר את זה. אמר שלמה המלך בקהלת, עוקר רגלך בית רעך פן ישנאיך. למדו חכמינו, עולים לרגל פעם בזמן. אפילו בזמן הגאולה יעלו לרגל אחת לשבת. למה לא נהיה לרגל יום יום? כי ברגע שאדם עושה את הדברים יום יום, זה נהפך להיות הרגל. יש זמן שצריך לצאת החוצה, להסתכל על הדברים מבחוץ, להבין מה זה, ולהיכנס עוד פעם בפנים. המגיד ממזריץ' אמר, תענוג תמידי אינו תענוג. יש לאדם תענוג. הוא אוהב גלידה. סוג של גלידה. תן לו את זה יום, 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 יום. הוא ימאס בזה. התענוג זה ברגע שיש רצו ושוב. אתה יוצא החוצה, ואתה מתענג, מסתכל. אתה לומד, אתה מפסיק. רגע, למה אני לומד? אתה מפסיק הרגע לכמה דקות, ואז אתה מרגיש את הרצון להתחבר בחזרה. דוד המלך אומר, אני רוצה להישבת בבית השם, ולהרגיש תמיד שאני מבקר. שפתי בבית השם כל ימי חיי. לחזות בנועם השם, אבל שלא יתבטל אצלי ההרגשה של הביקור. איך עושים את זה? ההתוועדות שיושבים מפעם לפעם. האלימות חסידות שלומדים מפעם לפעם. מפעם לפעם הכוונה לומר שאדם קובע לזה פעמיים בשבוע לפחות, אם לא כל יום, זמן. ואחר כך הזמן שאתה מבחוץ יושב ואומר, רגע, אז מה אני עושה כאן? מה אני עושה? ברגע שאדם מתבונן מה הוא עושה בדברים, הבעיה שאנחנו לא נותנים זמן לעצמנו להתבונן על הדברים. אנחנו מרוב עשייה עושים דבר אחר דבר, וחושבים שאנחנו מכונה שצריכה להספיק, לעמוד בכמות הספקים. עוד ועוד ועוד ועוד. רגע, רגע, עצור רגע. עצור, תתבונן. מה אתה עושה? מה המטרה שבזה? למה אתה עושה את זה? בוא תחשוב, בוא נשב, מנגנים ניגון, זמן לחשוב. יושבים ביחד. הזמנים הללו צריכים לגרום לאדם עניין של חביבות, של דביקות. למה אומר הלל בכל יום הרי זה מחרף? הגמרא אומרת בשבת, אומר הלל בכל יום הרי זה מחרף. כי אם הוא יאמר את ההלל כל יום, זה כבר לא יעבוד, זה כבר לא יהיה הלל. אתה מהלל מתי שיש הפסקה. למה הקדוש ברוך הוא עשה שאדם יצטרך לישון? למה אי אפשר שאדם יישן פעם בשבוע? כי אם אין שינה, אין התחדשות בבוקר. היה אפשר לעשות שאדם יעבוד על בטריה של שבוע. אבל אז היה חסר ההתחדשות, הנעימות, התענוג. זה שהאלוקים סידר שאדם יאכל וישתה וישן ויטייל. לפי רצון השם, בגבולות הנכונים. ושאדם יצא למלאכתו, זה כדי לגרום לו את התענוג שהוא חוזר לבית המדרש. לגרום לו את התענוג במצווה. כל המטרה, לומדים, עושים את ההפסקה, מה שצריך לעשות בהפסקה על פי תורה, כדי שאחר כך אדם חוזר ויש לו את הרגש. אבל את ההפסקה חייבים לעשות. ולאלו שנמצאים בבית המדרש רוב היום, להם הרבה יותר קשה להרגיש את התענוג. מכיוון שהם נמצאים כל היום באוהלה של תורה, וכל הזמן נמצאים באותו מצב, קשה להם להרגיש את ההתחדשות. אלו שזכו לעשות גם עוד דברים, להתעסק במלאכה, להתעסק בעזרה, בעוד דברים, דווקא זה נותן להם את המיצר
והמיצר הזה נותן לו את הרצו להתחבר בחזרה. אם נסכם את הדברים, התשובה היא כזו. חייבים להקדיש זמן להתבונן על נשמת הדברים. חייבים ללמוד תורת החסידות שהיא מעוררת את הלב של האדם. נותן לך את האפשרות לחשוב מה הלב שלך אומר. מה המחשבה, למה אני עושה את הדברים? צריכים לשאול את השאלה ולבדוק אם הדברים אצלי במוח או רק בידיים, או שזכיתי שמהמוח מטפטף קצת ללב. החסידות זה הזרם מים שיכול לעבור מהמוח ללב גם שיש חסימות. כדי שלאדם יהיה זמנים מסוימים שהוא עומד מבחוץ, ובאותם זמנים האדם אומר, רגע, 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 למה אני עושה את הדברים? זה הזמן. הבעל שם טוב, נזכרתי בתורה מעניינת מהבעל שם טוב. הבעל שם טוב אומר, פעמים שביטולה של תורה זהו קיומה. אז הבעל שם טוב אומר, מה זה ביטולה של תורה? שמישהו מוציא אותך מבית המדרש כדי לעזור לו במשהו, ואתה בחוץ נמצא ואתה רואה את העולם הזה, אתה רואה את הדיונים, את הקשיים, ואז זה עוזר לך לייקר יותר את הזמן שאתה נמצא בפנים. ביטולה של תורה, אבל לא צריך ליזום את זה לכתחילה. אבל אם אנחנו רוצים או לא רוצים, יש זמנים שצריכים לאכול ולשתות ולצאת לרשות הרבים, להתעסק כאדם נורמלי. אבל באותם רגעים מתעורר הרצון והחשק. אבל כל המטרה שנמצאים בחוץ, זה כדי שיתעורר הרגש והחלק הפנימי. יש מאמר מאחד האדמו"רים ששואל שאלה מאוד מעניינת. למה האלוקים סידר שיהיה יהודים שיוולדו בבתים שהסבא לא ידע מתורה ומצוות? למה יש כזה מצב? מילא אם הוא ידע ויצא אני מבין, אבל למה יש כזה מצב שהסבא כבר לא ידע? והוא לא יודע איזה תענוג יש למעלה מזה. אתם יודעים איך מתחיל הפתיח של המאמר? הפתיח של המאמר מתחיל, זה נקרא דיבור המתחיל. להבין עניין לקיחת אנשי חיל לצבא. זה בזמן של אדמו"ר האמצעי לפני 200 שנה, היה מושג של קנטוניסטים. הצער היה חוטף ילדים בגיל 4-5, לוקח אותם לצבא עד גיל 35. והילדים הלאה לא ידעו שהם יהודים. ניתקו אותם לגמרי מהאור, זה הגזרה היום, עברו מבית לבית, לקחו ילדים, היה להם כזה דרך שהחייל צריך מגיל 5 לחנך אותו כבר על התואר הצבא ותואר המדינה, ולקחו והמון ילדים יהודים, לא ידעו בכלל שהם יהודים. יש כמה סיפורים שנתנו רשות לאדמו"רים לבקר את אותם חיילים. זה היה גזירה של כמה שנים טובות. שחטפו ילדים, זה היה צו לחטוף. אז אדמו"ר האמצעי באותו זמן שאל, מה זה, למה עשה השם ככה? איזה מטרה, איזה תענוג יש לבורא העולם? לחטוף ילד מההורים שלא ידע שהוא יהודי בכלל. הוא מאוד בכה שהוא דיבר את זה. פעם אחת הרבי דיבר על זה גם בבחיות עצומות, על הנקודה הזאת. היום אין לנו את זה באופן כזה, יש את זה באופן אחר. כשהסבא לא ידע, אז מה אתה יכול לבוא בתלונות לנכד? נקודת הדברים הייתה שלפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב של היהודי יותר מהמעשים שלו. ושאותו פלוני ברגע מסוים יוודע לו והוא יתעורר, ומהלב שלו יהיה כזה תנועה של צמאון ותשוקה, זה גורם למעלה כזה תענוג שלפעמים יותר מהרבה כמות של מי שקיים מצוות. זה עמוק מאוד, זה עמוק וזה מאוד עדין. זה צריך להסביר את זה היטב. זאת אומרת שלפעמים משהו איכותי ועמוק יותר שווה מהרבה כמות. צריך להיזהר מאוד שאומרים את זה, כי אדם יכול להגיד, תשמע, אני מוותר על מעשי המצוות, אני מחפש להגיע לאיזה רגע איכותי. בינתיים אני אוותר על המצוות, חס ושלום. כל מה שאתה יכול אתה צריך לעשות, לחטוף, לעשות, במעשה בפועל. אבל ההפסקות הללו, שהשם נתן לנו את האפשרות לישון בלילה, ולאכול ולצאת להביא פרנסה, זה הכל כדי לעשות שבירת השגרה, כדי שיהיה התעוררות יותר. והתוועדות זה זמן שאדם אומר לעצמו, רגע, רגע, בוא, מה זה חיינו? מה זה, איזה חג זה? יום הולדת, צדיקים? מה זה החגיגה באמצע היום? זה לשבור את השגרה, לשאול איפה אני בעולם? איפה אני נמצא? איפה הלב שלי נמצא? איפה החיים שלי? תורת החסידות, ניגון חסידי, סיפור חסידי, והתבוננות על זה. לחשוב על זה, רגע. לחשוב על זה, לא, אני לא בתוך העניין כרגע. אני כביכול יוצא מהעניין וחושב על העניין. ואחר כך משוחח עם מישהו על זה. זה מביא את האדם שגם הלב שלו.
אי אפשר להיות במצב שהלב יהיה פתוח 24 שעות ביממה. זה צדיקים. הרי למדנו בתניה. צדיקים, ליבם ברשותם, זאת אומרת, הלב שלהם בוער להשם כל היום. אנחנו, למה אנחנו שייכים? שיהיה מפעם לפעם. פעם לפעם יכול להיות, פעם ביום איזה כמה רגעים. יכול להיות פעמיים, שלוש בשבוע. שבת זה הזמן. מה זה שבת? שבת זה המפגש עם הלב, מפגש עם הנשמה. אדם מחכה בשבת למה? כדי שיהיה לו את, את, את הפנימיות, את השמחה, את הוישמחו בך ישראל מקדשי שמך. לא ויעבדו אותך. ויעבדו אותך זה כל השבוע. כל התפילות של שבת, כל הזמירות, מה העניינם? וישמחו בך ישראל. לעובדך, לטהר ליבנו לעובדך באמת. זה מבקשים רק בשבת. ביום חול לא מבקשים כזו בקשה. כי ביום חול הנחתי תפילין, עשיתי ככה, עשיתי ככה. אני חייל, עושה את רצונך, והלוואי שיהיה לי קצת שבת כל יום. אבל שבת? מה זה שבת? שבת ניתן ליהודי להתענג על השם. לשכוח מהעשייה, אלא להיות בלב. יש בירושלמי דבר פלא. ירושלמי אומר, בקושי התירו לדבר דברי תורה בשבת. תלמוד תורה כנגד כולם. בקושי התירו לדבר. מה כוונת הדברים? אדמור הזקן, בעל יום הולדת מדבר על זה. הוא אומר, כשאדם מדבר דברי תורה, לפעמים הוא מדבר, והוא שוכח שזה אורייטה וקודשא בריך הוא כול אחד. הוא שוכח שהוא וחוכמתו אחד. הוא לומד, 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 הוא כבר נהיה בעל הבית על התורה, הוא כבר מתחיל לחומרים, לסדר את התורה לפי הראש שלו. שבת זה זמן של דביקות. דביקות. שבת שאדם נמצא במצב של דביקות, זה לא זמן ללמוד. כוונת הדברים, תלמד בשבת. אבל שהלימוד בשבת יהיה תוצאה מדביקות ואמצעי לדביקות. כל השבוע אני לומד כי זה מצווה ללמוד תורה. שבת, אני בעצם רוצה להיות בדביקות עם השם. אני רוצה בעצם להשתפך על השם. נו, אני משתפך, אז אני לומד את התורה שלו. אבל הלימוד תורה של שבת הוא שונה. לכן אצל חסידים בשבת בעיקר לומדים חסידות, פנימיות התורה. כי שם יש את האפשרות יותר לפגוש את הלב. האדמו"רים קבעו שכל השבוע ילמדו שני שליש חסיד נגלה ושליש חסידות. בשבת הפוך, שני שליש חסידות ושליש נגלה. ודאי שצריך ללמוד נגלה בשבת גמרא והלכה, אבל הנגלה הזה כבר מואר מהחלק הדביקות. בא לתניה, מסיים את התניה, ואומר, מה זה שמירת שבת? על פי פשט, לא לעשות מלאכה. מה זה שמירת שבת, זכור את יום השבת? דביקות הנפש בתפילת השבת ובכוונתה. זה שבת. כך הוא מסיים את התניה, סיום של התניה. מה זה שמירת שבת, לזכור את השבת? הדביקות. שבת זה יום של דביקות. התוועדות זה זמן של דביקות. זה הזמן לעשות את זה. אם אנחנו זוכים לזה מפעם לפעם, אנחנו במכיוון הנכון. צריך לחתור לשם, לחתור. שהחיים לא יהיו בשגרה ומשעממים. שאדם פתאום יצא לריקוד בלי שהוא תכנן. שהוא ינגן פתאום אני עם זמירות, גם אם לא אמרו לו תנגן אני עם זמירות. פתאום זה יצא לו מהלב הניגון. פתאום יתחשק לו לדבר עם מישהו משהו ככה מהלב. זה יוצא לו, כי הוא נמצא בתוך הדברים. לחיים, לחיים, מטל השמיים ומשמני הארץ, טל את הנטיף מעתיקה. אתה לומד חסידות לעתים תחופות? יש לי פה צמן שאיתו קצת חסידות. קצת. לא מספיק. קצת זה לא מספיק. אתה צריך פעמיים בשבוע, לפחות חצי שעה, ובשבת, בלי שעון. חסידים בשבת לא שמים את השעון בצד. לא כי לא רוצים לדעת מה השעה, כי לא רוצים להגביל את עצמו לשעון. שבת רוצים ככה להשתפך. כל השבוע תשמע צריך לעבוד לפי השעון. פעמיים בשבוע, ואחר כך אתה תראה בעזרת השם, הלב ייפתח יותר ויותר, וכולנו יש לנו את הבעיה הזאת. כולנו. אני זוכר שפעם ראשונה הנחתי תפילין, אז אבא שלי יואל השיר ואמר לי, אני מאחל לך שמפעם לפעם יהיה לך את ההתרגשות כמו שיש לך היום. בסדר, אז הוא אמר לי, מפעם לפעם. מה, אני לא מאחל לך שההתרגשות הזאת תהיה כל יום, אבל מפעם לפעם שזה יהיה. לפעמים זה מצב כזה שגמרנו, ההתרגשות עברה. ההתרגשות של הילדות, של השמחה, פתאום הוא נהיה כזה, אתה יודע, ביידיש קוראים לזה ארגיבורנה בלבוס, הוא נהיה בלבוס. ואצל חסידים אומרים למישהו, אתה נהיית בלבוס, זה הפך הברכה הזה, איך אומרים, שאתה ירדת עליו הכי חזק. מה, שגיבורנה בלבוס. הוא כבר הולך ככה, והכל אצלו כזה בהתיישבות כזאת, הכל בהתיישבות במרכאות. זה לא בהתיישבות, אלא באדישות. זה לא שיש לו מוחין. פשוט הוא הכל כזה כבר איבד את, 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 את השמחה, את החמימות. להיות כל הזמן ככה אי אפשר ולא שייך. אבל מפעם לפעם, מפעם לפעם שיראו את זה, החסידות עוזרת. לחיים, לחיים.
ברשות הרב אמנון חדרי, ראש הישיבה, אנחנו נפגשים היום ימים ספורים לקראת ראש השנה, ביום מיוחד חי אלול, שהוא יום ההולדת של רבי ישראל הבעל שם טוב ובעל התניא רבי שניאור זלמן מלאדי. בכלל העניין של יום ההולדת הוא דבר תמוה. חכמינו אומרים על הפסוק טוב יום המוות מיום היוולדו, שלחגוג יום ההולדת זה לא דבר כל כך בטוח. כשאדם נולד אנחנו לעולם לא יודעים מה יהיה המשך הדרך. כשאדם מסיים את השליחות שלו אנחנו כבר יודעים מה היה. ובכל אופן אצל חסידים נהוג לציין את יום ההולדת של צדיק, מציינים. יש לזה מקור במדרש שהקדוש ברוך הוא חיכה לחנוכת המשכן עד יום הולדתו של יצחק אבינו. מה באמת השמחה בכלל של יום הולדת? של אדם וכל שכן של צדיק. הרי למדנו בתלמוד שבית הלל ובית שמאי נחלקו, האם נוח לו לאדם שנברא או נוח לו שלא נברא. ולאחר 3 שנים הם הגיעו לידי מסקנה שנוח לו לאדם שלא נברא. אנחנו אומרים את זה בתפילת יום הכיפורים בסוף סדר עבודה מנויה וגמורה בפי כל חכמי ישראל, נוח לו לאדם שלא נברא. אם כן, מהי השמחה הגדולה ביום ההולדת? היום אנחנו רואים שמציינים יום הולדת בדרך כלל ילדים, אבל אצל חסידים ואנשי מעשה מציינים את יום ההולדת כיום התעוררות, כיום של תשובה, יום של עשייה, כולל יום של התאספות חברים וידידים, לאחל, לברך ולהתברך. מסביר בעל התניא בספרו ליקוטי תורה ששמחת יום ההולדת קשורה עם מסקנת דברי חז"ל שנוח לו לאדם שלא נברא. כי חכמינו דנו בית הלל ובית שמאי, הדיון היה האם נוח לו לאדם שלא נברא או נוח לו שנברא. אבל כולם מודים ואומרים שטוב לאדם שנברא. יש הבדל בין נוח לטוב. נוח הפירוש, האם כדאי להיכנס לתהליך כזה? הנשמה נמצאת בעולם העליון, לרדת כאן לעולם הזה, עולם של מאבק תמידי בין הטוב לרע, עולם שהוא מלא אתגרים יומיומיים בכל התחומים. נוח לו לאדם שלא נברא. שהנשמה נמצאת בעולם העליון והיא יושבת ונהנית מזיו השכינה, בוודאי שזה עדיף לנשמה יותר מבחינת הנוחיות, לנשמה כנשמה, זה עדיף להישאר בעולם העליון. ובזה אין מחלוקת, הם הגיעו לידי מסקנה שנוח לו לאדם שלא נברא. אבל טוב לו, לכולי עלמא טוב לאדם שהוא יורד לעולם הזה ועושה את השליחות. יום ההולדת זה יום שאדם מגיע לידי ההכרה שעליי לעשות מה שטוב לי ולא מה שנוח לי. כי אם היו שואלים אותי מה נוח לי, הייתי אומר להישאר בגן עדן, להישאר בעולם הנשמות. על כורחך אתה חי. מה חסר לנשמה בעולם העליון שהיא מחוברת ודבוקה עם השכינה? אבל מכיוון שיש רצון אלוקי ותאווה שהנשמה תרד למטה, וכאן בעולם הזה היא תהפוך את העולם למקום מואר להשם, הנשמה עצמה כי נשמה תגיע למקום עמוק יותר, למרות שהיא נמצאת בגן עדן, יש מקום שהוא יותר גבוה מגן עדן, כולל גן עדן העליון שנמצא בעולם הבריאה, ולזה אפשר להגיע דווקא שנמצאים בעולם הזה. בורא העולם הקדוש ברוך הוא, שהוא עצם הטוב להיטיב,
ויודע שהירידה לעולם הזה כרוכה יום יום רגע רגע באתגרים. בכל זאת בטובו הגדול אמר הקדוש ברוך הוא, דווקא כאן בעולם הזה, במקום שפחות נוח לך, אבל אתה בעצם עושה מה שטוב, כאן תגיע למקום שהנשמה לא יכלה להגיע ביותה בעולם העליון, כולל בדרגות הגבוהות ביותר בעולם העליון. לפי זה, חגיגה של יום ההולדת זה בעצם רמזור לאדם, עצור. אתה מחפש מה שנוח לך או מה שטוב לך. הכוונה מה שנוח לך ברוחניות. מה שנוח בגשמיות לא קשור כרגע לחי אלול לבית המדרש. אתה מחפש מה שנוח לך ברוחניות, אנשים מחפשים חיים קלים ברוחניות גם, או שאתה מחפש מה שטוב לך. ולכל אחד מאיתנו השאלה הזאת נשאלת כמה פעמים ביום. לעתים לעזור לחבר, לשבת איתו על הסוגיה, לשבת איתו על החומר הנלמד, לשים לב לאיזה מישהו שעומד בצד, ואני יכול לעזור לו על חשבון הזמן האישי שלי, ועל חשבון ההתקדמות הרוחנית האישית שלי, ולהתעסק עם הזולת, זה עבודה, להקשיב לו, להתחבר איתו, להתלבש במקום שהוא נמצא. זה עבודה לא פשוטה, זה עבודה שדורשת סבלנות, יגיעה והתלבשות פנימית נפשית. וזה פחות נוח מאשר לשבת וללמוד לעצמי, להתעסק עם הקידום הרוחני והאישי שלי. וכל אחד מאיתנו יש לו שאיפות וחלומות מאוד נכונים ומאוד מתאימים לפי ההסתכלות הרוחנית שלו. יום ההולדת זה האמירה, תחשוב מה טוב ולא מה נוח. בלשון החסידות, יש תענוג בורא ויש תענוג נברא. תענוג נברא, מה התענוג של הנשמה? לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. מה התענוג של הקדוש ברוך הוא? לחשוב מה אתה יכול לעשות לטובת הכוונה העליונה. וזה בתוך הבית מדרש, שנמצאים עדיין בתוך בית המדרש, ועל אחת כמה וכמה שיוצאים מבית המדרש. על זה אמר מורנו הבעל שם טוב, על המדבר המשנה, כל תורה שאין עימה מלאכה, סופה בטלה. אמר הבעל שם טוב, איזה מלאכה הכוונה? בפשטות בוודאי, הכוונה מלאכה כפשוטה. הסביר הבעל שם טוב ברובד הפנימי של הדברים, כל תורה שאין עימה מלאכה, אם אין התעסקות באהבת ישראל, תורה כזו היא בטלה. הנקודה הזו, שאחד היסודות של הבעל שם טוב והחסידות, ואחד הדברים שבעצם זה הכנה עיקרית לימי הדין, העניין של חסד, העניין של צדקה. צדקה רוחנית, להחיות נפש העני, מישהו עני בדעת. עשיר ועני זה בדעת. אדם שהוא עשיר בממון זה לא אומר כלום. המושג של אני ועשיר זה הכל בדעת. איפה אתה נמצא? מה גורם לך עשירות? מה גורם לך שמחה? מה גורם לך סיפוק פנימי? עשיתי את מה שטוב ולא רק מה שנוח. ומה שאדם אני בדעת, הוא חי, אני בדעת, ההסתכלות שלו מאוד קטנה לעולם, הסתכלות קטנה לעולם הרוחני. הרוחני נהפך אצלו גם לגשמי. גשמי הוא גבול. אלוקי הוא אין סוף. רוחני יכול להיות גשמי ויכול להיות אלוקי. תאווה רוחנית, השאלה אם זה ממלא את הכוונה האלוקית. ישנם המון דברים רוחניים, והיום לשמחתנו, לצערנו, יש הרבה דברים שאנשים מוכרים דברים רוחניים. אבל החלק הרוחני צריך להיות חלק מהכוונה האלוקית, מה שבאמת נדרש למען הכוונה העליונה, למען הכוונה האלוקית, של אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. הנקודה הזו של הסתכלות פנימית על המציאות שלי בעולם, הנקודה הזאת היא חוברת בכל פרט ופרט. לדוגמה, אנחנו נמצאים עכשיו לקראת ראש השנה. ראש השנה הוא יום הדין, ימים נוראים, יום שהקדוש ברוך הוא קובע את הדין ומשפט על כל העולם כולו. זה נכון, זה אמת, זה כתוב בפירוש, בתלמוד וכולי.
שמסתכלים על הדברים ברובד יותר פנימי. מה זה ראש השנה? ראש השנה זה יום הכתרת הקדוש ברוך הוא למלך. היום שאני מקבל את המלכות שלו בשמחה. וכי אם אני לא אקבל את המלכות שלו, הוא לא יהיה מלך? הרי אדון עולם אשר מלך בטרם כל יצור נברא. האמירה שאומר רבינו בחיי אין מלך בלא עם, זה רק במלך בשר ודם. בורא העולם, המלכות שלו זה מלך בעצם. הוא לא נהיה מלך בזכותנו. אדון עולם אשר מלך, הוא מלך בעצם. כמו מלכי בית דוד, שהם, המלוכה נקנתה להם בעצם. זה דימוי על המלכות של הקדוש ברוך הוא במובן מסוים. אז מה זה כל העניין של ראש השנה? כשאנחנו מסתכלים בתפילות של ראש השנה, אנחנו בעיקר מבקשים על המלכות של הקדוש ברוך הוא. אלוקינו ואלוקי אבותינו מלוך על העולם כולו, מלך על כל הארץ. מה זה המלכות הזו? מה ההבדל בין מלכות לממשלה? ממשלה זה גם בעל כורחו. דור המבול, חכמינו אומרים, הקדוש ברוך הוא משל עליהם. מלכותו ברצון קיבלו עליהם. ההכרה הפנימית שאני מכיר שהקדוש ברוך הוא מלך העולם, אבינו מלכנו, בדרך ממילא, אם הוא המלך ואני ברצון ובשמחה מקבל את המלכות שלו, בדרך ממילא הוא נותן לי את השנה הטובה. השנה הטובה והבנים, המשפחה, הפרנסה, זה הכל תלוי בנקודה אחת. עד כמה אני מכיר שהוא המלך. ועד כמה אני ברצון ובשמחת הלב מקבל על עצמי את מלכותו. אם אני מתמקד בנקודה הזו, שאני מבין ומכיר בשכלי הדל, שהוא המלך של העולם הגדול, ובעיקר מלך של העולם הקטן. הוא מלך עליי, על המעשים שלי, על הדיבורים ועל המחשבות. אני חושב משהו שהמחשבה תתאים לרצון של הקדוש ברוך הוא. עולם המחשבה זה עולם של תקשורת הכי ישירה עם בורא העולם. בעולם המחשבה אני איתו, בעולם הדיבור אני איתו. אני מקבל את מלכות שמיים ברצון, בשמחה. הכתרת המלך זה בשמחה גדולה. להכיר שאני מקבל את המלכות שלו בשמחה. זה עבודת ההכנה לקראת ראש השנה. יהודים שואל את עצמו, אתה רוצה את המלכות של הקדוש ברוך הוא? אתה בשמחה רוצה לקבל אותו? כל סעיף בשולחן ערוך יקר בעיניך, לא בתור המלצה, לא בתור פקודה, אלא בתור חיבוק חם מהקדוש ברוך הוא. הרבה אנשים מקיימים את השולחן ערוך, כי צריך, כי חייבים, כי מוכרחים, כי. אשר קידשנו במצוותיו. ראיתם פעם שהחתן עונד את הטבעת על הקלה, והיא לא נמצאת עם חיוך ושמחה, והלב שלה מלא ברגשות של שמחה? ראיתם פעם שהחתן עושה ככה? החתן והקלה נמצאים ברגעי שמחה, זה הרגעים הכי מרוממים. זה קידושין, זה חיבור, זה דביקות. להתכונן לראש השנה, שקבלת המלכות של הקדוש ברוך הוא, כל מצווה, זה הרי את מקודשת לי. איך אנחנו אומרים לפני כל מצווה? אשר קידשנו במצוותיו. הקדוש ברוך הוא מקדש אותנו, זה טבעת הקידושין. אני מרגיש ככה, אני יודע את זה, אני מאמין שזה ככה, אני מבין, אולי אני גם יכול קצת להרגיש את זה. זה עבודת ההכנה לקראת ראש השנה. להכין את עצמנו שקבלת המלכות, אומרים כל יום בתפילת ערבית, ומלכותו ברצון קיבלו עליהם. לומר את זה ברצון, כן, אני בשמחה עצומה, בחטבת הלב, הייתי רוקד, מקבל מלכות שמיים על כל פרט ופרט. בסוף זה מסתכם לאיזה סעיף בשולחן ערוך, אבל את זה אני עושה בשמחה עצומה, כי כרגע זה רגע שהקדוש ברוך הוא מחבק אותי, ואני מחבק אותו. את הרגש הזה לעורר, ואת ההבנה הזו, זה ההכנה לקראת ראש השנה. בעצם אחד הדברים היסודיים של תורת החסידות, זה הנקודה הזו. להביא את האדם ממצב של פקודה, ממצב של צו המלך, למצב של צוותא, חיבור, חיבוק. זאת אומרת, אני מרגיש את העניין הזה, לומד על זה, מבין. כל מה שמדברים, שמחה בעבודת השם, לבביות, רגש. מאיכן זה מגיע?
מזה שאני מקבל על עצמי על מלכות שמיים באהבה. אם אדם חי עם זה, ברור שהשנה תהיה שנה טובה ומתוקה. ברור שכל הבקשות כבר בדרך ממילא. ראית פעם חתן שלא דואג לקלה? ברגע שהקלה כל הלב שלה עם החתן, החתן כל הלב שלו עם הקלה גם. כל הבקשות זה מתי שזה לא רגע של חתן וקלה. קלה לא צריכה לבקש, החתן מרגיש אותה. החלקים בתפילה שאנחנו מבקשים, זה באותם חלקים פחות מוארים בנשמתנו, ברגש האהבה וחיבה של חתן וקלה. אנחנו רק כעבדים, אם כבנים, אם כעבדים. נו, כעבד אני אומר, תחוס עליי, אני עבד, אני משתדל, אני מתאמץ, אני לא מרגיש אותך כחתן, לא מרגיש אותך כי אני לדודי ודודי לי. חודש שלם נותנים לנו לעבוד על ההרגשה הפנימית, שזה לא מלך ואפילו לא אבא, זה דוד. דוד תמיד מחייך, דוד נותן מתנות. לעבוד על הרגש הפנימי, כדי שבראש השנה שנאמר אבינו מלכנו, זה יהיה מלכותו ברצון קיבלו עליהם. ואז בדרך ממילא, כל הבקשות זה כבר בדרך ממילא. מבקשים על כלל ישראל. אנחנו נמצאים בתנועה הפנימית, בחיבור הפנימי. שאנחנו נמצאים עכשיו, ממש ימים ספורים לקראת ראש השנה, להסתכל על כל דבר בצורה פנימית. זה בעצם עבודת השם לעובדך, ותהר ליבנו לעובדך באמת, שעבודת השם תהיה לא רק בחלק המעשי, לא רק בחלק של הפה, אלא יהיה בלב של הדברים, בחיבור הפנימי והנשמתי. זאת אומרת שאדם ירגיש שהוא רוצה את החיבור האלוקי. כשאדם לומד פנימיות התורה, החסידות, ההסתכלות על הדברים, נותנת לו השקפה פנימית, חיבור פנימי, להרגיש אני באמת רוצה את הדברים באופן פנימי. כשאדם עושה דברים בצורה חיצונית, הוא והדבר תמיד יישארו כדברים שונים. אני עושה את הדבר ואני לא שמה. אני עושה במעט האחוזים. אני מקבל פרס עובד מצטיין, אבל אני לא שמה. הפנימיות של האדם מביא אותו להפוך להיות כול אחד. ישראל אורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד. להרגיש את התחושה הזו, שבעצם אנחנו מציאות אחת, זה עבודת ההכנה לקראת ראש השנה. אני לדודי ודודי לי, שהחלק הזה של הנשמה, שהיא בעצם חבוקה ודבוקה בך, יהיה בגלוי יותר, מורגש יותר, מואר יותר. אז שעומדים בראש השנה, מצד אחד זה יום הדין, כל העולם עומד ומזדעזע, מצד שני יהודי אוכל משמנים ושותה ממתקים. איך מסתדרים הדברים? זה יום הדין? אז צריך למעט באכילה ושתייה. אכלו משמנים ושתו ממתקים. זה לא כתוב אפילו על חג. ממתקים? ביום הדין אתה אוכל ממתקים? ביום הדין אתה אוכל לחם צר ומים לחץ רק, איך אומרים, להחזיק מעמד. לא. אני מקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא בשמחה ובטוב לבב, ומכיוון שאני שמח, אני בטוח בשמחה גדולה, אני אוהב אותו והוא אוהב אותי, אני מרגיש את ההרגש הפנימי, אני חוגג את ראש השנה. הנקודה הזו של החיבור, של הלב והפנימיות, והאכלו משמנים ושתו ממתקים, כי אני שמח בשמחה עצומה שהשם מלך שלי. אני מרגיש איתו כמלך, כדודי, כראי, זה ההכנה הפנימית לקראת ראש השנה. יעזור השם יתברך, שבעזרת השם בימים שנשאר לנו מחי אלול עד ראש השנה, 12 יום, כל יום כנגד חודש מסוים, להכין את עצמנו, שנגיע לראש השנה בשמחה עצומה, שנכתיר את המלך האבינו מלכנו של ראש השנה, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה, זה אמירה פנימית, לבבית, פנימית. בוודאי שנזכה להתברך מהחתן, בשנה טובה ומתוקה, כמו שכתוב בספרים, מה זה טובה ומתוקה? על טוב אפשר להתווכח, על מתוק אי אפשר להתווכח. לפעמים שעוקרים שן, הרופא אומר שזה טוב מאוד, אבל זה לא מתוק. אנחנו מאחלים שיהיה לשנה טובה ומתוקה, שיהיה מתוק לכל אחד ואחד מבני ישראל, לנו, כל העולם כולו, נזכה בעזרת השם לגאולה אמיתית והשלמה בקרוב ממש.